שלום וברכה מוריי ורבותיי, אנחנו בעיצומן של הלכות השמחה. והנה מגיעה התלונה הבאה, אני חושבת שאני לא מוצלחת, לא סתם בגלל שנראה לי שכך חושבים עליי אנשים אחרים, לא סתם בגלל שכך אני חושבת על עצמי, אלא המציאות מוכיחה זאת. הנה אני רווקה מתבגרת, אף אחד לא מתחתן איתי. הנה אני ללא עבודה כבר תקופה ארוכה וזה לא מעניין אף אחד. החלפתי כמה מקומות עבודה כמו גרביים, וזה רק מוכיח לי עד כמה אני לא שווה כלום. אני יכולה להישאר עם הנייד ביד במשך שעות ארוכות ואף אחד לא תורך להתקשר אליי. האם זה לא אומר שאני סוג ב' ג' או ד'? איך אני יכולה להעריך את עצמי אחרי רצף של פשלות חיים גדולות כל כך? שימי לב רווקה יקרה, אין מישהי בעולם שיכולה לגרום לך לחוש בטוב חוץ ממך בעצמך. את הפרשנות לחייך רק את יכולה להביא לידי גמר נכון ואמיתי. את זו שאמורה לומר לעצמך, עוד לא הגיע הבחור המושלם, החכם והאיכותי שיודע להעריך בחורה כמוני. עוד לא הגיע הבוסית המושלמת והמבינה שיודעת לקבל עובדת כמוני. וכל אחת מאותן שלא מתקשרות אליי עושות זאת אך ורק מתוך יראת כבוד, וחלילה וחס לא מתוך זלזול או התעלמות מופגנת. כל אחד מאיתנו אחראי לפרשנות החיים שלו. אם תבחרי לפרשן את חייך לרעה, את תנצחי, את תהיי צודקת, אבל במבחן החיים תיכשלי. אם תחליטי לא לנצח במובן השלילי, לנצח במובן החיובי, לומר לעצמך עד כמה אין כמוך בעולם, לומר לעצמך עד כמה את תמימה במובן החיובי של המילה, שקטה וצנועה במובן החיובי של המילה, עכשווית ועושה את כל מה שמוטל עליה יום יום ושעה שעה, בכל המובנים החיוביים, את תנצחי באמת, את תצליחי באמת, ובקרוב ממש יהיה גם את הגבר המושלם שיבין זאת, תהיה גם את הבוסת הנכונה שתבין זאת, ויחד תזכו ליצור את העתיד המושלם. לא משנה בכמה שנים מדובר, לא משנה בכמה פשטות מדובר, מתחזקים, מיישמים, מתייחסים לעצמנו כאל מושלמים, וזוכים להצלחה הגדולה, שווה ניסיון ושווה לחזור אלינו עם התוצאות המדהימות. ברוכים תהיו.